עצור הכל! בשתי דקות הקרובות אני עומד להראות לך איך להרוויח עוד לפחות 6,200 שקל בכל חודש. עד סוף הוידאו הזה, אתה תלמד איך לנצל את הפרצה שמצאתי באינטרנט כדי לייצר כסף מכל מקום בעולם עוד החודש. כל מה שאתה צריך זה מחשב נייד וחיבור לאינטרנט. כן, ונכונות לפטר את הבוס שלך. כי וואלה, מה הטעם להישאר שכיר כשרוב האנשים שלימדתי אותם את השיטה מרוויחים מעל 20,000 שקל בחודש? לפני שאסביר לך בדיוק איך גם אתה יכול להרוויח כסף מהאינטרנט, חשוב לי רק להעביר. זה לא עוד קורס אמזון שחפרו לך עליו כבר באינטרנט, זה לא איזה הבטחה של תהיה עשיר בלי לעבוד, וזה בטוח לא דיבורים באוויר של מישהו שלא עושה כסף בעצמו. יש כאן פוטנציאל אמיתי לעסק רציני שיכול להכניס לך הרבה כסף בכל חודש, לא משנה איפה אתה נמצא בעולם. כמה כסף? הנה תמונה קטנה להמחשה. אז אני שי סגל, ובשנה האחרונה הרווחתי בממוצע 35,000 שקל בחודש, כשאני עובד מקסימום 5 שעות ביום, מטייל בעולם, ואפילו גרתי חצי שנה באירופה, וכמעט לא עבדתי בכל היום באותה תקופה. אחרי שמכרתי מעל 1,600 קורסים דיגיטליים, הרווחתי מאות אלפי שקלים בהשקות, הוצאתי ספר לאור, קניתי נדלן מארצות הברית וחייתי חצי שנה באירופה, אנשים פנו אליי וביקשו ממני שאלמד אותם איך לעזאזל עושים כסף באינטרנט. אחרי הכל יש כל כך הרבה הצעות באוויר וכמעט כולם שווים ל... בואו לא נגיד כמה הם שווים. אז החלטתי ללמד תלמידים. והתוצאות? תוך 3 חודשים, 5 מהתלמידים שלי התחילו כבר להרוויח מעל 6,200 שקל באופן קבוע. העניין הוא שהתלמידים שילמו לי המון כסף כדי שאלמד אותם איך להרוויח את הסכומים האלה באינטרנט. ואז קלטתי שוואלה, אני יכול להקליט את ההדרכות באינטרנט ולעזור להרבה יותר אנשים להרוויח כסף מהמחשב שלהם ולהתפטר מהעבודה כדי לחיות את החיים שבאמת מגיעים להם. ולמה שאני אעשה את זה? כי ככל שאני מלמד יותר אנשים, יש לי יותר קשרים ויותר שיתופי פעולה, וככה גם ההכנסות שלי גדלות. זה אשכרה ווין ווין מלא לגמרי. אז אם תלחץ עכשיו על הלינק שמצורף לוידאו, אתן לך מיד ובחינם את ההדרכה הפרקטית ביותר שתלמד אותך בדיוק איך להתחיל להרוויח כסף מהאינטרנט עוד היום. תלחץ על הלינק ותקבל את ההדרכה בחינם.